אחרי בלוז שחור, על שבזבזת את כל האמת, החסד והחמלה. ואל תפחד להתעורר בלוז שחור כהה לבלוז של שנאה טהורה. תתעורר בלוז שחור, תתעורר בלוז שחור, תתעורר, תתעורר, תתעורר בלוז שחור, תתעורר. מה מדברים מאחוריך? כן, בפני אחוריך. בחי בלוז שחור, אף אחד לא מת לבכות. בחי בלוז שחור, כי אף אחד לא מת מלבכות. ומי בכלל רוצה לחיות ללא דמעות? בחי, ואל תפחד לחצות לבבות. בחי כהה, בחי כהה, בחי כהה, לילה בלי לילה, בוקר בלי בוקר. כהה, בחי, כהה, בחי. בחי בלוז שחור, בחי. זוכר שהיו הבטחות לעתיד. אבל מי הבטיח למי? מה הובטח? חסד? אמת? באמת? חסד? אמת? חמלה? באמת? חסד? עדאלה? מוסאוא? אדמה הארץ. בלוז שחור נגן בנו אכזבות, ועד שיתקנו השקרים, קח מאיתנו את הזיכרונות האסורים, ונשאר ונשאר בניגון המושתקים. נגן בנו אכזבות, שקרים, זיכרונות אסורים ומושתקים. בלוז שחור נגן בהלוויות, בלוז שחור שאל שאלות, ולא, אל תאמין לתשובות. אל תאמין לתשובות, כן. בלוז שחור נגן כמו המקוננות, בהלוויה הן באות ומקוננות. הן באות לזרים ומתחברות למתים, ומרגשות את כל מי שנמצא בהלוויה. אני ממליץ לכם ללכת להלוויה עיראקית, לשמוע את המקוננות, וקורע את הלב. בחי בהתפרצויות, בנסתרות, בגלויות, קונן על כל מה שהתחמק, בסמטאות. בלוז שחור, בכה גם במילה, את שקר הזריחה, נגן בנו באפלה ללא תפילה, חשיכה קורקה. בלוז שחור, בכה, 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 בכה. כן, כן, כן. תודה רבה. תודה לאדם ולבורים.